שלום לכולם, שמי אתי פסח, אני מאוד מתרגשת להיות פה ושמחה בו זמנית. אני מנהלת האנטרפרייז אג'יליטי בבנק לאומי, ואחראית על כל נושא של שיטות, תהליכי עבודה, מתודולוגיות, עם 17 שנים של ניסיון בבנק, ניסיון בעולמות הפיתוח, ב-CTO, ב-IT. אני עובדת, מאוד אוהבת העבודה שלי, מנהלת פרויקט שהוא מאוד מאוד מאתגר, אבל הפרויקט החשוב של חיי זה הילדים שלי, בעלי, אני אימא לשלושה ילדים, אני אוהבת גם לצלם, בזמן אמת, אבל כשאני צריכה לבחור תמונה, אז התמונה היא נלקחת מאיזה מקום שמישהו צילם אותי בדרך באייפון. אז על מה אנחנו הולכים לדבר, על מה אני הולכת לדבר איתכם, מה אני הולכת לשתף אתכם. אני אדבר על המסע של האנטרפרייז אג'יליטי בלאומי, אני לא אגע במה זה אג'ייל ולמה אנחנו, מה קורה, ואני יותר אתן טיפים ואספר על הדרך ועל איך הכלי האטלסיאן השתלבו בטרנספורמציה האג'ילית שלנו. אני אתחיל בספר למה בכלל יצאנו למסע הזה, מה המטרות, איזה הישגים נדרשים שמנו, מה הכאבים שאנחנו חווים כארגון מאוד גדול, ארגון האנטרפרייז, עם מאות פרויקטים ויחידות פיתוח, תן הצצה לתפיסת הפתרון שאותה מימשנו, ונדבר קצת על ההישגים שהגענו, מה, לאיפה עוד יש לנו, ומה המפתחות להצלחה. אז רגע, אוקיי. אז למה צריך שינוי? למה? הרי אנחנו בנק, אנחנו מרוויחים, אנחנו רוצים להמשיך לעבוד, לייצר מערכות, שירותים, מוצרים, מה עכשיו שינויים, להכניס כלים חדשים, תהליכים חדשים. אז למה אנחנו צריך שינוי? כי השינוי כבר קורה. השינוי נמצא במשק, כולכם אני מניחה שכל מי שנמצא פה מרגיש אותו. עד אתמול דיברנו פרויקטים, זה כבר לא אתמול, מספר שנים, דיברנו פרויקטים, דיברנו מערכות, היום אנחנו מדברים על תפיסת המוצרים, איפה זה פוגש אותנו, איך אנחנו כארגון גדול הולכים ומנהלים מוצרים, הרבה שאלות סביב העולם הזה, פרויקט או מוצר, ארכיטקטורה רב-שכבתית, מבוזרת, שמקשה עלינו בפיתוח המוצרים, אם בעבר הייתה לי יחידת פיתוח, שהייתה עושה הכל אינאוס ומפתחת, אז דברים היו יותר קלים, היום יש לי אוסף של קבוצות פיתוח כדי לפתח מוצר, אני לא פעם מפעילה עשרות יחידות פיתוח, אם זה קבוצות שנמצאות בפרונט-אנד ויש כאלה במידלוור ויש את הבק-אנד, ואנחנו מפעילים ארכיטקטים ואנשי דאב-אופס ואופרציה מטורפת, כי אנחנו רוצים להיות פרודקט אוריינטד ולהביא מוצר עסקי ללקוח. אז האתגר לא פשוט, ושוב, השינויים האלו חלים לא בבנק לאומי, הם חלים במשק על כולם ואנחנו מרגישים אותם. מודל העסקה משתנה. כל התהליך של גיוס עובדים, קשה מאוד לגייס עובדים, קשה להכשיר, קשה לייצר אינגייג'מנט של העובדים, ובכלל מה זה אומר, אני מנהלת תפוקות, אנחנו מנהלים ערך, עובדים מרחוק, כבר לא עובדים בתוך חצרות לאומי, הרבה ספקים מחול, איפה זה מתחבר, איך אנחנו הולכים לנהל את כל זה. מה שמביא אותנו בעצם לתחרות מואצת, מסחררת על הובלה טכנולוגית. בנקודה הזאת אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים כבנק להמשיך להוביל בבנקאות ובטכנולוגיה חדשנית בעולמות הדיגיטציה, אנחנו חייבים לעשות שינוי, והשינוי הוא בא ואומר, אנחנו הופכים להיות ארגון אנטרפרייז אג'יליטי, ארגון אג'ילי שמסוגל לדלבר את התוצרים שלו ואת השירותים שלו ללקוח בקצב מהיר יותר. אנחנו מבינים שלא מספיק לבוא עם הטכנולוגיה הכי מתקדמת ואנשי הפיתוח הכי טובים, אנחנו מבינים שאם אנחנו לא ניתן שיטות וכלים מתקדמים, אנחנו כנראה יהיה לנו
קשה מאוד לצלוח את הדרך, ופה מתחיל המסע שלנו לפני שנה וחצי, Enterprise Agility תופס תאוצה, אנחנו נכנסים לפרויקט, יוצאים למכרז, ומטריקס דאב-אופס זוכה במכרז, ומולה אנחנו יוצאים למסע הזה, ומקימים בעצם את התשתית של הכלים שבה אני אספר, מתוך מטרה לייצר ערך עסקי ללקוח, ולשמור על מובילות בשוק. אז זה הייעוד של Enterprise Agility, אני רק אגיד, כשאנחנו מדברים פה על טרנספורמציה ארגונית שלמה, אנחנו לא מדברים על הבאת פתרון בגוף קטן או יחידת פיתוח, אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר רחב, הרבה יותר עצום, שדורש הסתכלות וטיפול במספר מימדים. אז אוקיי, Enterprise Agility באמת זה משהו כמו 30,000 רגל, אבל מה אנחנו באמת רוצים להשיג? מה כל המהלך הזה? ומה שאנחנו רוצים להשיג, האולטרה גולד שלנו, אנחנו שמים אותו, אנחנו מתקשרים את זה, ואנחנו שמים את זה על השולחן ואומרים, אנחנו רוצים להיות מהירים יותר, אנחנו רוצים להיות רלוונטיים, אבל אנחנו לא מוותרים על האיכות. וזה המשולש אסטרואידים שלנו, ולשם אנחנו מכוונים. אני ממשיכה. ומה core values שלנו? אז הבנו מה המטרות, אנחנו יודעים שאנחנו יוצאים לדרך, יש פרויקט, יש קבוצה, אופרציה שלמה, אנחנו מנסים לנתח ולהבין מה הכאב הכי גדול שלנו בקבוצה כל כך גדולה, שמונה כ-2,000 יוזרים משתמשים, ו... ארגון באמת מורכב, אנחנו מבינים ומפצחים את זה, שוואנס אנחנו נטפל בקולוברציה וניתן כלים ושיטות שיאפשרו לנו לנהל את זה בקולוברציה טובה יותר, אנחנו נגדיל את הפרפורמנס של החטיבה, את המחשוב, ואנחנו נהיה מסוגלים לתת value. אבל כדי לעשות את זה, כדי להיות Enterprise Agility, אנחנו מכינים ויוצאים, מגדירים לנו roadmap, ברמת הנהלה, זו פעילות, היא לא יוזמה שמגיעה מלמטה, זו פעילות אסטרטגית, זה פרויקט שהוגדר כאחד מפרויקטי המודרניזציה של בנק לאומי, מנוהל ומבוקר, מדווח על ידי הנהלה מרמת מנכ״ל ועד למטה, ויש שלושה צירים מרכזיים שאנחנו מנהלים את הטרנספורמציה, יש את הציר של תפיסת המוצרים, יש את הציר של התרבות ארגונית, המבנה שלנו, התפקידים, נכנסים תפקידים חדשים למשחק. אנחנו היום ארגון, לפני שיצאנו למסע, ארגון שעובד בתפיסה של ניהול פרויקטים, בתפיסה בשיטות של ווטרפול, והציר השלישי שהוא הבסיס שלנו, שאיתו אנחנו יוצאים לדרך, ועליו אני הולכת לדבר, זה כל הנושא של התהליכים, שיטות וכלים, כי על כל האירוע הזה אני לא מתכננת, כי אין לנו זמן, אולי בהזדמנות אחרת. אז תהליכים ושיטות, פה אנחנו בעצם בוחרים את הכלים שלנו, איזה תהליכים אנחנו הולכים לפתח ולתת, איזה פתרונות. אז יש לנו מטרות, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להשקיע בקולוברציה, אנחנו יודעים מה הצירים המרכזיים שלנו, ולפני שאנחנו פורסים והולכים ומתחילים ליישם, אנחנו מגדירים את ההישגים הנדרשים שלנו. ההישגים הנדרשים שאנחנו מגדירים, אנחנו מגדירים אותם מתוך הכאבים שאנחנו חווים, ומתוך מקום שסימנו לנו איפה אנחנו רוצים להיות. אנחנו קודם כל רוצים לקוח עסקי מוביל, אנחנו רוצים, שלא יהיה מצב שהפרודקט אמר ככה, אבל הטכנולוגיה לא העבירו לו, והם נפגשים בהזדמנות במקרה אחרי פרק זמן. אנחנו בונים תהליכים, נותנים כלים שהלקוח העסקי מוביל את המהלך הזה, והוא חלק מההתנהלות שלנו. אנחנו רוצים לשבור סיילואים. כמו שאתם מבינים, אני מניחה שחלקכם חווים את זה, יחידות פיתוח, כל אחד עובד בסיילו שלו, אנחנו מבינים שאנחנו חייבים לשבור את הסיילו הזה. אנחנו רוצים לעבוד בתקשורת ובשקיפות מלאה. שקיפות זה נשמע עוד איזשהו buzzword, כן, יש שקופים, נהיה אג'ילים, לא. שקיפות זה אירוע מאוד מאוד רציני, שבא ואומר, כל עובד, כל מפתח, בודק, BA, פרודקט, כל הפעילות שהיא עושה היא שקופה, הכל ויזביליטי,
אם אני מנהל מוצר ואני מפעיל 20 יחידות פיתוח, אני יודע, יש לי שקיפות מלאה איפה אנחנו נמצאים ואיך הפיתוח של הפרודקט שלי מתקדם. אנחנו רוצים לנהל תלויות והשפעות, אנחנו רוצים לייצר ארטביט ארגוני, שזה אומר לייצר שעון ארגוני אחיד, לעבור לעבודה בספרינטים. אנחנו לא רוצים ספרינטים מקומיים, אנחנו רוצים שאנחנו אומרים שעובדים על ספרינט 180, כל הארגון עובד על ספרינט 180. כשאנחנו אומרים, כשמגיעים לאינטגרציה בין 20 מערכות, ב-179, אנחנו רוצים תמונה אחת שמראה לנו שכל הקבלנים שלנו ב-172, הם נמצאים שם והם מוכנים. יש לנו, סימנו לנו הישגים מאוד מאוד ברורים, ולפי אותם הישגים, התחלנו לאתגר את עצמנו בפתרונות, כמובן שהכל נתמך במתודולוגיה ותהליכים מאוד סדורים ומובנים, כי האתגר, כמו שאמרתי, הוא לתת בעצם פתרון ארגוני. אנחנו רוצים להכין את התשתית הזו שתאפשר לנו גם להתייעל בצד של הניהול של המשאבים, ובנקסט סטפ להתחיל להפעיל בעצם ניהול משאבים באופן מטריציוני, בטח ובטח שיהיה מסוגלים לשמור על גמישות ויכולות מדידה וחיזוי, שנוכל מבעוד מועד לדעת בדיוק איפה אנחנו נמצאים. המעטפת של ההישג הנדרש, זה בראש ובראשונה מחויבות הנהלה, והדבר הכי חשוב מכל האירוע הזה, זה להיות ממוקד בערך. כשאתם פותרים, נותנים מענה, מגדירים פתרון, מיישמים, חייבים להסתכל בעיניים של כל אחד מהיוזרים שהוא שותף במסע הזה. לא רק למה המנהל ירצה ואיזה תמונה הוא יקבל. אנחנו כל הזמן חושבים איזה ערך אני הולך לתת לכל אחד מחברי הצוות, אם זה ל-BA ואם זה הבודק איפה הוא פוגש אותו, וכן גם להנהלה. קצת על הפרמוורק שלנו, אז יש לנו ערכים, אנחנו יודעים, אנחנו עכשיו מגדירים, התחלנו, יצאנו בעצם להגדיר את הפרמוורק, שזה גם משהו שממני אליכם, כשיוצאים מאוד מאוד חשוב לראות את הסקופ המלא, זה בסדר לעבוד ולפתח, גם אנחנו מפתחים ונותנים פתרונות בצורה אג'ילית, יחד עם זאת, אנחנו ראינו ותכננו את המפה שלנו, ולפי זה בעצם בנינו את הפתרונות. אז קודם כל אנחנו מסתכלים ברמת הפרוטפוליו, היום בנינו בעצם יכולת לנהל את ה-PI, את הפרוגרם אינקרימנט הארגוני, שבאמצעותו אנחנו בלחיצת כפתור יכולים לבוא ולהגיד איך נראית התוכנית הרבעונית, מאיזה מוצרים נמצאים בתוכנית ואיזה גרסאות. השכבה שמתחת ל-PI הארגוני, שזה הסתכלות ברמת פרוטפוליו, כשאני אומרת פרוטפוליו, זה יכולת לראות את מפה של כל הפעילות, של כל חטיבת המחשוב, באשר היא בלחיצת כפתור. ה-level שמתחת לרמת הפרוטפוליו, אנחנו מדברים בעצם על יכולת לנהל את תוכנית המוצר של ה-PI, גם פה יש פתרון לנהל את הפרוגרם אינקרימנט ברמת הפרודקט, ומה שבעצם מוכל בתוך הפרודקט זה גרסאות, כאשר ניקח לדוגמה, יש לי מוצר שנקרא מוצר משכנתאות, אבל כדי לדלבר את אותו מוצר של משכנתאות, יש לי אוסף של גרסאות של כל מיני מערכות שהן צריכות ואני תלויה ויש לי השפעה כדי להוציא את הדליברי של משכנתאות, ואז אנחנו בעצם רואים view של כל הגרסאות שיש לנו, שמוכלות במוצר. ריליס בעצם מכיל בתוכו ספרינטים, אנחנו עובדים בספרינט ארגוני, הפעלנו אותו, קרוס ספרינט, ספרינטים של שבועיים, ומה שמבנה לנו את הספרינט זה סטורי, טאסק ובאג. מפת התהליכים שלנו, איך היא נראית? אנחנו, שמתי פה את התהליכים העיקריים אל מול הכלים שבהם בחרנו. אז נתחיל ראש בראשונה עם כל נושא של ניהול המשימות, דיברנו על קולוברציה, הבנו שזה הכאב שלנו, אנחנו רוצים לייצר תמונה, תנועה, זרימה, שקיפות,
הכלי שבו בחרנו זה ג'ירה סופטוור. פה אני אגיד שהשמשנו את המוצר לעוד תהליכים שמנוהלים במסגרת הפיתוח, כמו לדוגמה תהליך שמנהל את כל משימות האינטגרציה בין כל היחידות, יש פתרונות לתהליכים לניהול מול הסייבר, יש פתרונות שיצרנו ומימשנו כדי לייצר את הפלואו בין הסייבר לבין אנשי הדאב-אופס וכן הלאה. כל נושא של ניהול קוד עברנו מ-TFS לביטבקט, זה גם אירוע בפני עצמו. בכלל, המחשבה לצאת מ-TFS ולעשות הגירה לכלי אטלסיאן, גם תהליך ואירוע בפני עצמו. כל נושא של הבדיקות, שילבנו את האקסרי, מוצר מצוין, נותן המון ערך לבודקים ולמפתחים, תמונה אחת אחודה, שיטה מובנת, ובהחלט כלי ידידותי מאוד. פה אנחנו בעצם עושים ירידה מכלי שאנחנו משתמשים בו היום של QC ועוברים לאקסרי. נושא של ניהול מידע, הכנסנו קונפלואנס, מיכון של מסמכים והדרך עוד ארוכה, אנחנו ממש רק בהתחלה של יישומים של קונפלואנס. נושא הפרוטפוליו מאוד חשוב, בפרט בארגוני אנטרפרייז. אנחנו מנהלים גם בסטרקצ'ר וגם בפלן, ויש לנו יכולת לייצר את התמונות ולראות בעצם איך אנחנו התנהגות ומגמות ברמת הפרוטפוליו. נושא של ניטור ומדידה, שמשנו את ה-EZBI, אנחנו עושים שימושים גם עם Power BI. הכלים שלנו, הכלים נמצאים בדאטה סנטר, אנחנו עובדים ב-AWS, עם תמיכה מלאה של צוות מטריקס דאב-אופס, ואנחנו בהחלט מרגישים וניכר שהתהליך עובד ונותן ערך למשתמשים שלנו. קצת על תפיסת הפתרון. תפיסת הפתרון שלנו, אני אציג פה בגדול איך לקחנו את האירוע הזה של ניהול משימות, שיש לנו 2,000 יוזרים, ואיך זה מתחלק, איך זה עובד. אז בצורה הכי פשוטה, בעצם לקחנו וחילקנו, אמרנו לנו, יש לנו שתי קבוצות, יש את הכחולים שקבוצות שמנהלות פיתוח, ויש את הקבוצה של התחלת שהם לא מנהלים פיתוח. יצרנו לכל אחד מהם את לוחות העבודה ואת השיטה ואת התהליך שתואם לו, ובעצם יצרנו תהליך שבא ואומר, כל מנהל מוצר, יש לו את האזור שלו, את הפרויקט הג'יראי שהקמנו לו, הוא מנהל את התחולה שלו ואת הגרסאות באזור שלו, וכאשר הוא צריך לעשות, להפעיל קבלני משנה, הוא פותח להם דרישות, כל קבלן משנה אמון על התחולה שלו, על הלוחות זמנים שלו, והקולוברציה שמתקיימת פה בעצם, מצד אחד אנחנו נותנים אוטונומיה לכל מנהל פיתוח שיהיה אמון על הדליברי שלו, מצד שני יש לנו פה את הזרימה בין קבוצות הפיתוח, בין הקבוצות השונות שיש לנו, לפי כל סוגי המשתמשים, ובהחלט זה אירוע בפני עצמו שנותן ערך מהותי, והוא ממש הגיים צ'יינג'ר שלנו פה מבחינת הפתרון שהבננו. אז קצת על ההישגים שלנו עד כה. אז הישג מהותי זה ההנהלה מחוברת ומחויבת. אני חייבת לציין, מהלך כזה לא יכול, מי שיוצא למסע של טרנספורמציה אג'ילית והכנסה של כלים בצורה כזו שהוא עושה סקיילד בארגון, חייב לצאת יד ביד עם הנהלה, הנהלה מאוד מחוברת ומאתגרת. תוכנית הפיתוח של מערך הפיתוח בלאומי טכנולוגיות מנוהלת היום בג'ירה, אנחנו מנהלים פיתוח חוצה סיילו, אנחנו מנהלים ספרינט ארגוני שזה הישג מדהים, אנחנו לומדים, אנחנו רואים את המגמות, אנחנו יודעים לזהות איזה יחידות מתכננות טוב יותר, מה הווילוסיטי של יחידות הפיתוח שלנו, התחילו לנהל PI מוצרי בפרויקטים מובילים,
פי ארגוני ראשון יוצא לדרך, ותמונה כוללת זה שאנחנו מנהלים בו זמנית מעל 200 גרסאות היום בג'ירה, וכ-2,000 יוזרים פעילים בג'ירה. אני רק שוב אומרת, לתהליך הזה יצאנו לפני שנה וחצי, והדרך עוד מאוד ארוכה, ולא כי יש לנו עוד הרבה מה לעשות עם הכלים. ראשית, אנחנו, התאבון שלנו כל הזמן גדל, הצרכים עולים, אנחנו מבינים זה נותן לנו, זה באמת נותן לנו ערך ונותן לנו תמונה. האתגר הבא שלנו הוא ללכת ולבחון עכשיו את כל נושא של ניהול הקפסיטי שלנו, איך אנחנו מתחברים, איך אנחנו יוצרים עקיבות לתוכנית העבודה העסקית שלנו, וההטמעה כמובן של התפיסות האג'יליות, כי זה נכון, עשינו דרך ויש הישג מרשים בראייתנו, בלאומי טכנולוגיות, בהיבט של הכלים, אבל עדיין יש לנו עוד לא מעט צעדים לעבור כדי להיות ארגון אג'ילי, שינוי של מיינדסט, שינוי של תרבות, של תהליכי עבודה, אבל אין ספק שהכלים הוא אמצעי אדיר, וללא הכלים אי אפשר באמת לעשות את השינוי. קצת המפתחות שלנו להצלחה, שמעתם הרבה מחויבות הנהלה ומחוברות הנהלה, אבל קחו את זה מפה, זה אכן מפתח שלנו להצלחה, הם איתנו, הם תומכים בנו, הם מאתגרים אותנו ומאפשרים לנו להתפתח ולקחת את הארגון קדימה. המיקוד בערך, לא מוותרים על הערך, המפתח להצלחה זה ה-Center of Excellence של Enterprise Agility שהקמנו בבנק, שאותו אני מובילה, קבוצה גדולה, איכותית של אנשים באמת מקצועיים ומדהימים. הקבוצה בגדול, יש מספר של גורמים שמעורבים, גם מתשתיות וגם מדב-אופס וכן הלאה. שמתי לי פה את שתי הקבוצות הדומיננטיות והמובילות. זו קבוצה של מהנדסים ומאמני אייג'ל, שבראשם עומדת דבורי פודור, שהיא נמצאת פה והיא מהנדסת מדהימה, ומגדירה לנו את המדווה ואת התהליכים. והקבוצה השנייה זה קבוצת המיישמים ומטמיעים, מדהימים, אחד-אחד, הם יושבים כאן כולם מולי, ככה מחייכים, עושים עבודה מדהימה, הם ממש חלק מלאומי, בראשם נמצא עובד, נותן את כל כולו, ליאור אדר, שעושה איתנו באמת דרך מדהימה. ליאור, אנחנו מבחינתנו חלק מנוף של לאומי טכנולוגיות, ובאותה הזדמנות אני באמת רוצה להודות לכולכם, מטריקס, רז שהתחלתי איתו את הדרך, סיגל מדהימה שככה הייתה איתנו סביב כל המהלך הזה, אסף, גבריאל, תודה לכולכם, אני מאוד נהנית לעבוד איתכם, אנחנו נהנים לאתגר אתכם, תודה שאתם איתנו. בקבוצה של עוד תודה ענקית לליאת זולטי, שאחראית והיא בעצם מרכזת את כל קבוצת המיישמים והמטמיעים מתוך לאומי, עושה עבודה מדהימה יחד עם ליאור. אז טיפ אחד לדרך, לפני שאנחנו ככה, ליאור עולה, בזמן שליאור יעלה להגיד גם כמה דברים, זה משפט שאני מאוד מתחברת אליו, יש עדיין חילוקי דעות, האם ויליאם רוג'רס אמר את זה, או טוני רובינס, אבל מה שחשוב פה זה המסר. ואני אקריא אותו, אם תמיד תעשה את מה שתמיד עשית, תגיע תמיד רק לאן שהגעת. אני חושבת שזה מסר שכל אחד צריך לקחתו אל עצמו, זה טיפ ממני, אם זה בחיים האישיים, ואם זה בעבודה, אם נמשיך תמיד לעשות את מה שאנחנו רגילים לעשות, באותם שגרות, באותם כלים, באותם דרכים, כנראה שלא נצליח להזיז מחוג ולא נצליח לנהל את השינוי. אני מאחלת לכולכם שיהיה לכם בהצלחה בבחירות שלכם ובמסעות, ותודה רבה שהזמנתם אותי.